את יום פטירתו של הרמב״ם, על משנתו של הרמב״ם, אנחנו אומרים שלום וערב טוב לרב יצחק בן דוד. שלום, שלום. שלום וערב טוב לך ולמאזינים. ארגון רבני בית הלל, ומי שחקר את משנתו של הרמב״ם. אתה יודע, אני כל הזמן שואל את עצמי, מה לא נאמר, או מה עוד יאמר, מה ההסבר שהשפע שהשאיר לנו הרמב״ם, עדיין אנחנו דולים עוד ועוד ועוד. נכון, זה באמת, יש מעט מאוד דמויות שנראה שבאמת יש משהו נצחי בהישג הרוחני והאינטלקטואלי שהם הורישו לנו ולעולם, ואין ספק שהרמב״ם הוא אחד מאותם יחידים. ולאורך הדורות, גם פרשנים וגם חוקרים עוסקים בתורתו ומורשתו, וגם ביום הזה אנחנו נזכרים שוב בדמותו. אני חושב שיש הרבה דברים, כמובן, כמו שכבר פתחת ואמרת, לומר על הרמב״ם, אבל אני חושב שאחד הדברים המיוחדים שהם באמת כל הזמן מעיין נובע להמשך לימוד ומחקר ותובנה מתוך ההגות שלו, היכולת המופלאה שלו לשלב שני דברים שבדרך כלל הם מאוד סותרים. זאת מצד אחד יש ביצירה שלו בכתיבה ההלכתית, התורנית, הכל כך מרשימה ושיטתית, כמו שאולי אף אחד אחר לא כתב, לא לפניו ולא אחריו, מידה כל כך גדולה של אותנטיות ומושרשות בתוך המסורת היהודית, התורנית, ההלכתית, באמת בעוצמות הכי גבוהות שקשה להתחרות בהן. ומצד שני, היכולת להיות בשיחה כל כך רחבה עם מסורות פילוסופיות ותרבותיות שהרבה מכיר והתמודד איתם, ובמובן מסוים גם מושפע מהם, אבל בעיקר ידע להגיב אליהם וידע לשוחח איתם. והיכולת לשלב את שתי השפות האלה ושתי המושרשויות האלה, היא באמת, בוא נגיד, כל אחד מהדברים האלה כשלעצמו זה הישג רוחני מופלא, והעובדה ששני הדברים האלה יחד שכנו באדם אחד, גם אדם שידע ליצור את משנה תורה, ספר ההלכה המקיף, השיטתי, המרשים ביותר שנכתב ללא ספק אי פעם, וגם אדם שכתב את מורה נבוכים וידע להתמודד עם ההישגים האחרונים של הפילוסופיה של תקופתו שרלוונטית עד היום. כן. אגב, מן מה שאתה יודע, מה שחקרת, הוא היה גם רופא, הכתבים, היו כתבים רפואיים רבים שלו, האם כולם נחשפו או שנמצאים גנוזים אי שם במצרים שאי אפשר להוציא אותם? כן, ככל הידוע לי, את רוב כתביו הרפואיים, יש הרבה מהכתבים של הרמב״ם, ובכלל זה גם כתבים הרפואיים, קצת יותר מאוחרים שלו, נחשפו בעיקר במסגרת הגילוי של הגניזה הקהירית, שזה אוצרות שנגלו שם במסגרת הגילוי הזה הרבה מאוד דברים, וגם הכתבים הרפואיים שלו. דבר מעניין על עבודתו של הרמב״ם כרופא, הרמב״ם בעצם עד 1177, זאת אומרת, עד בערך מחצית חייו, הקדיש את כל זמנו בעצם ללימוד ולעיסוק גם בתורה וגם בחוכמה ובפילוסופיה, כאשר מי שבעצם פרנס אותו היה אחיו, דוד, שעסק במסחר של אבנים טובות, אבל בערך במחצית חייו של הרמב״ם, האח הזה שלו בעצם טבע והשאיר אותו לבדו. הרמב״ם שקע בדיכאון, כנראה שבאחד האגרות שלו מספר שבמשך שנה שלמה הוא היה כמעט לתפקד, ואחרי שהוא בעצם נדרש להתגבר על הפרידה מאחי וגם על היכולת של הקשר שלו לאפשר לו התמסרות מוחלטת ללימוד, אז בעצם הוא היה צריך להתפרנס, וזה העיסוק שהוא בעצם פיתח בעשורים האחרונים של חייו, שזה באמת העיסוק ברפואה, גם ברמה התיאורטית, אבל בעיקר ברמה המעשית. הוא היה לו פעילויות רבות בדבר הזה. דבר מאוד מעניין, כי דווקא הרמב״ם בהגות שלו מדבר הרבה על הבעייתיות שבלהתפרנס מן התורה. הוא כותב, אחד הכותבים שכתבו בצורה הכי חריפה על העובדה שאדם צריך שיהיה למקצוע לפרנסתו, ולא להפוך את התורה קרדום לחפור בה, וכל מעלה הליבו שיעסוק בתורה ויתפרנס מן הצדקה, הרי זה חיבל את השם וחיבל מהורדה. הרמב״ם כתב דברים מאוד נחרצים בעניין הזה. אבל נראה שסיפור חייו בהקשר הזה היה יותר מורכב. כן, טוב, עוד, איך אמרתי, פתחתי ואמרתי עוד ידובר, רק נזכיר שהרמב״ם הוכר גם כפילוסוף ורופא, לא רק אצלנו ביהדות, אלא בתרבויות אחרות, תרבויות מערביות, אירופאיות וגם ערביות, אפשר לומר. הרב... כן, לא ספק, הרמב״ם היה דמות שהצביח אותם גם בעולם הפילוסופיה הכללית וגם בהקשרים אחרים. עד היום בספרד, הרמב״ם נחשב לגיבור תרבות, אפשר לראות את זה בהרבה, כן. בהרבה דפים של העניין. הרב יצחק בן דוד, ראש מדרשת
גרשטיין הנתיב, ואני מאוד מודה לך על הדברים, תודה רבה. כל טוב ותודה רבה, להתראות. יום חמישי הקרוב כביש ירושלים ייסגר לצורך פתיחת המנהרות בסמוך למבשרת והקסטה.